אם אנחנו רוצים ליצור חוצה זווית, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקפל את הזווית ככה ששוקי הזווית ייגעו אחת בשנייה. אז נניח אנחנו רוצים לעשות חוצה זווית לזווית שזה הקודקוד שלה. אנחנו נקפל את המשולש או נקפל את הזווית באופן הזה ששתי שוקי הזווית יהיו אחת על השנייה בצורה הזו. מה שקיבלנו עכשיו בעצם שתי זוויות חופפות, כלומר זוויות שמכסות אחת את השנייה, זאת וזאת. או במילים אחרות, קיבלנו שתי זוויות שוות. אז אם נפתח עכשיו את הקיפול, אנחנו יכולים לראות שהקיפול הוא בדיוק חוצה את הזווית כולה. אפשר לעשות את זה גם לזווית הזאת. נקפל ככה את הזווית בצורה הזאת ששתי שוקי הזווית ייגעו אחת בשנייה. ככה שהקודקוד פה בקצה. ואם נפתח את הקיפול, נראה שקיבלנו חוצה זווית. הקיפול הזה בדיוק חוצה את הזווית הזו. כך אפשר גם בזווית הזאת. עכשיו, למדנו בשיעור שזווית ישרה היא בעצם זווית שחצי מזווית שטוחה בגודל שלה. מה שאומר שאם יש לי זווית שטוחה ואני חוצה אותה, אז אני מקבל זווית ישרה. אז באותו אופן שקיבלנו חוצה זווית לזווית הזאת וחוצה זווית לזווית הזאת, אנחנו יכולים גם לקבל חוצה זווית לזווית שטוחה וככה ליצור זווית ישרה. אז אם לדוגמה נרצה ליצור זווית ישרה לזווית השטוחה הזו, נוכל לקפל, נניח שהחלטנו שזה קודקוד הזווית, או נניח באמצע, נקפל את זה באמצע, נקבל בעצם אנך אמצעי גם ככה. נקפל את שוקי הזווית השטוחה אחת לשנייה. אז עכשיו קיבלנו בעצם גם שתי זוויות שהן חופפות, או זוויות שוות, הזווית הזאת והזווית הזאת שוות. ועל הדרך, בגלל שקיפלנו את הקטע בצורה שווה לשני הצדדים, כלומר הקטע הזה בצד הזה שווה לקטע הזה, בעצם גם קיבלנו אנך אמצעי. אז הקיפול הזה הוא גם בדיוק יוצא מאמצע הקטע, אמצע הקטע הזה, בדיוק יוצא מהאמצע שלו, והוא גם מאונח לו. כלומר זה אנך אמצעי לקטע הזה שיוצא למשולש. ולבסוף, אם נרצה להוריד גובה במשולש, כל מה שנצטרך לעשות זה להעביר קטע שהוא מאונח לצלע המשולש, אבל גם עובר דרך קודקוד המשולש. אז נניח אם אנחנו רוצים להוריד גובה מהקודקוד הזה, אנחנו צריכים קודם כל ליצור זווית ישרה, שאת זה כבר אנחנו הבנו איך עושים. ככה מקפלים את שוקי הזווית אחת על השנייה. אנחנו נוודא שהקיפול הזה יעבור בצורה כזו, שהגובה בעצם יעבור דרך קודקוד המשולש. והנה. יצרנו גובה למשולש. הקיפול הזה הוא גם מאונח לצלע הזאת, כי קיבלנו שתי זוויות חופפות, הזווית הזאת והזווית הזאת שוות, כל אחת מהן 90 מעלות, והוא גם עובר דרך קודקוד המשולש, כלומר הוא גובה במשולש הזה. ועכשיו נעשה עוד טריק נחמד. ניקח את שלושת קודקודי המשולש ונקפל אותם לנקודת המפגש של הגובה עם הצלע. אז ניקח את הקודקוד של המשולש, נשים אותו פה. נקפל את זה ככה. ניקח את הקודקוד הזה של המשולש, נקפל אותו גם לאותה נקודה. ולבסוף
את הקודקוד השלישי נקפל לפה. אז מה קיבלנו פה בעצם? הרי אנחנו, אם הקיפול שלי יצא קצת יותר מדויק, ככה. אז מה קיבלנו פה? הרי אנחנו יודעים שעל קו ישר יש זווית שטוחה, כלומר כל הזווית הזאת היא זווית שטוחה, במעלות 180 מעלות. וכשאנחנו מקפלים את שלושת הזוויות של המשולש בצורה כזו, בעצם אנחנו יכולים לראות ששלושת הזוויות האלה של המשולש משלימות ביחד לזווית שטוחה. כלומר, הזווית הזו של המשולש, ועוד הזווית הזו של המשולש, ועוד הזווית הזו של המשולש, ביחד יוצרות 180 מעלות. אז זאת בעצם המחשה לכך ששלושת זוויות המשולש, הסכום שלהם הוא 180 מעלות. זאת לא הוכחה לכך, כי אנחנו לא התבססנו על האקסיומות, לא התבססנו על טענות שהוכחו לפני כן, אבל זאת רק הייתה המחשה, לכך שאפשר לראות שבמשולש סכום הזוויות הוא 180 מעלות.